דף עבודה 8, משוואה ריבועית, המשך. פתור את המשוואות הבאות, רשום את תחום ההגדרה, ודא שכל פתרון שהתקבל נמצא בתחום ההגדרה. תחום ההגדרה זה תחום ערכים מותר למשתנה x במשוואה. בדרך כלל נהוג לרשום תחום ההגדרה לערכים שאסור ל-x לקבל. הערכים האלה נקבעים לפי מכנה במשוואה. מצב שבו מכנה מתאפס זה מצב שאינו מוגדר באלגברה, ולכן יש לקבוע תחום הגדרה מראש טרם פותרים משוואות אלגבריות, מאחר וערכים שמאפסים מכנה משוואה הם ערכים אסורים. אם כן, אם נסתכל על 170, אז תחום ההגדרה שנקבע מראש הוא x שונה מ-0, זאת אומרת x יכול להיות כל מספר בפתרון, למעט 0. על מנת לפתור את התרגיל, הפשוט, כמובן יש להכפיל במכנה של המשוואה, זה המכנה המשותף מינימלי, מכנה היחיד, כמובן בתנאי שהוא שונה מ-0. מכאן מתקבלת התוצאה 3 ועוד x בריבוע שווה 4x. אם נסדר בצורה של חזקה מהגדול לקטן, ניתן לראות את הפתרונות באופן מיידי במקרה הזה, ופתרונות מקובלים, מאחר ואינן סותרים את תחום ההגדרה שקבענו מראש. ב-177, דרך הפתרון דומה, תחום ההגדרה הוא מספר שמאפס את המכנה, ולכן x חייב להיות שונה ממינוס 4, כל פתרון אחר מקובל. המשך על פי חוקים ידועים, הכפלה במכנה משותף, כמובן בתנאי שהוא שונה מ-0. בכל פעם שמכפילים משוואה במכנה המכיל משתנה, חייבים לציין את התנאי שהמכנה שונה מ-0 באופן רשמי. מסדרים את האיברים, מכפיל במינוס 1, שימו לב שאני קודם רושם את קו השבר, רק לאחר מכן את המונה והמכנה, זאת להימנע ממצבים שקודם רושמים מינוס b, אחר כך פלוס מינוס, ואיפשהו הקו שבר יוצא פה, זה טעויות נפוצות של סטודנטים. ושורש 64 נותן 8, ולכן x1 יהיה חיבור של מינוס 28 עם פלוס 8, מינוס 20 חלקי 6, 2 כפול 10, 2 כפול 3, ולכן השורש מינוס 10 חלקי 3, ו-x2 מינוס 36 חלקי 6, ומינוס 6, כל אחד מן הפתרונות הללו אינו סותר את תחום ההגדרה, כלומר זה שונה ממינוס 4, שונה ממינוס 4. מן הסתם, אם אחד הפתרונות היה זה לתחום ההגדרה, הוא היה נפסל ולא מתקבל כפתרון. ב-229, לפני שניגש לפתרון המשוואה, כדאי לנסות לפרק את הביטויים במכנה למכפלות באמצעות מציאת השורשים. נראה זאת. נדגים 3x בריבוע מינוס 4x פלוס 1 נשווה ל-0, נקבל מינוס b פלוס מינוס b בריבוע מינוס 4ac חלקי 2a, x1 הינו 6 חלקי 6, ו-x2 הינו 2 חלקי 6, 2 שישיות, כלומר שליש. ולכן אם נכתוב את הביטוי הזה, ניתן לרשום בצורה של a, x מינוס x1 כפול x מינוס x2, כלומר a שלנו 3, x מינוס 1 כפול x מינוס שליש,
ה-3 ניתן להכניס לתוך המכפלה הזו או הזו. נכניס אותה למכפלה השנייה על מנת להיפטר מן המכנה כאן, ונקבל את התצוגה x פחות 1 כפול 3x פחות 1. זו הייתה הדגמה ידועה לפירוק טרינום. כמובן שניתן לפרק בצורה פשוטה יותר, אם נרשום את הביטוי משוויון ל-0, כאן נרשום 1, וכאן יש לנו 3x בהכרח. אנחנו יכולים לראות שהמכפלה הזאת נותנת 3x בריבוע, המכפלה הזאת נותנת 1, ולכן אם נחבר 3x עם x בסימנים שליליים, נוכל לקבל את 4x. מכאן שהמכנה פה 3x מינוס 1, x מינוס 1, הכרחי לפני שניגשים לפתרון התרגיל. גם במקרה הזה ניתן לנסות להמר על פתרון של מכפלה. נתחיל ב-4x ו-x. אנחנו יודעים שצריך להגיע ל-7, ואם נשים פה 3, יהיה לנו 12, וזה קצת בעייתי, נגיע ל-7. לכן נשים כאן 1. אנחנו יודעים ש-4x כפול 1 צריך לחבר עם 3x כדי לקבל 7, וסימן שלילי, זאת אומרת, אם נכפיל 4x ומינוס 1, זה מינוס 4x, מינוס 3 ב-x מינוס 3x, סכומם מינוס 7, מכפלה של מינוס 3 ומינוס 1 היא 3. כמובן שהדרך המיידית לא תמיד ברורה לעין, אבל רצוי לנסות להמר על מנת לחסוך את הפתרון הפורמלי של משוואה ריבועית. רמז נוסף לפירוק, מן הסתם יופיע באחד המכנים הנוספים במשוואה, ולכן כדאי כן לנסות להמר על מנת לחסוך זמן. אוקיי, אם כך, על מנת לפתור את 229, נציין ראשית את תחום ההגדרה. המכפלה 3x מינוס 1 עם x מינוס 1 שונה מ-0, כלומר x שונה משליש ו-x שונה מ-1, וכן המכפלה 4x מינוס 3 ו-x מינוס 1 שונה מ-0, מכאן x שונה מ-3/40 ו-x שונה מ-1, כבר ראינו קודם. x פלוס 3, אוקיי, מכנה שלו, 2x פלוס 1 חלקי המכנה שלו, והכפלה במכנה משותף המינימלי. ראשית נרשום את האיבר הראשון, אחר מכן האיבר השני, סיימנו במכנה הזה, ממשיכים במכנה הבא, האיבר השלישי שעדיין לא מופיע, והאיבר הרביעי כבר מופיע פעם אחת, אין צורך להוסיף אותו. מכאן ש-x פלוס 3 יוכפל ב-4x מינוס 3, ו-2x פלוס 1 יוכפל ב-3x מינוס 1, על מנת להיפטר מן המכנים. וההמשך די ברור מכאן. כינוס איברים דומים, הכפלה במינוס 1, חלוקה ב-2, כמובן שניתן היה לחלק מראש במינוס 2, אבל רצוי לעבוד בשלבים, להימנע מטעויות מיותרות. וכאן די ברורה הנוסחה x מינוס 2 בריבוע, a מינוס b בריבוע, ולכן יש לנו כאן שורש כפול. והוא מקיים את תחום ההגדרה. ב-243, ההנחה היא שבסופו של דבר אחד הפתרונות הוא מינוס 1.5, ולכן יש לפסול אותו. וכיוצא בזה. עד כאן דף מספר 8.